אני פניות פניוטו, בן 40, אני גר ברובע הנוצרי, בערי עתיקה, אני נציג פה, לא נציג, אני פעיל בשכונה שלנו מצד הנצרות, ואני דור שלישי פה בארץ מצד האבא, ומצד האם אנחנו פה מהרבה שנים. זה התחיל מ-116 בתקופה של העות'מאנים, ששילמו, הארמנים שילמו לעות'מאנים שישארו את הפטריארך האורתודוקסי מחוץ לכנסיית הקבר, והם ייכנסו לקבר עצמו ויוצאו את האור. אבל אם זה קרה פעם אחת, זה יקרה כל פעם. אז זה לשנות את הסטטיסטיקו, סטטיסטיקו זה הדבר מה ששם נשאר שם. אז שהפטריארך היווני בא לדלתות, הדלתות היו סגורים, אז מצד שמאל לדלת של כנסיית הקבר, יש מפה 2 של עמודים, ופה עוד בצד ימין עוד 2 של עמודים, אז הוא עמד לצד שמאל של העמוד, והוא שם בכה ממש מהלב שלו, שזה דבר הכי חשוב בשבילנו, שאנחנו מנצגים את עצמנו שאנחנו מחליפים את הביזנטים, את יודעת שאנחנו פה נשארים 1400 שנה, זה קשה לנו גם לא להיות, זה ככה משהו רגיש, אז הוא בכה שם ממש, אז פה הנס קרה, העמוד נקרא מלמעלה עד למטה, השמאלי שהיה בוכה עליו, ואחר כך יצא האור משם, ממש איפה הוא עומד. אז מי היה שם מאחרי כאילו הפטריארך היווני? אנחנו היינו, פה השכונה, הרובע הנוצרי היה. מי היה שם? אנחנו, אבא שלי, סבא שלי, סבא של סבא שלי. אנחנו, אז מאז התחילו לצעוק שהם ראו את האור, ועד עכשיו אנחנו צועקים. מאז עד עכשיו אנחנו צועקים. היום הזה חשוב ממש לנוצרים, כי היום הזה אם לא היה, אנחנו הנוצרים לא נהיה גם. למה? זה היום שישוע המשיח עלה או קם מהמוות. זה הכי חשוב, אם לא קם מהמוות, אז בשביל מה יש נצרות? בגלל זה, זה אחד, חשוב. 2, שאנחנו גם הנוצרים שגרים פה, אנחנו עדים לדבר הזה. אז אנחנו חייבים גם לדבר, חייבים להגיד שאנחנו העדים שזה קרה, ממש זה קרה. זה קרה מ2000 שנה, עד היום אנחנו, עד היום עושים את זה שאנחנו יודעים להגיד לכל האנשים בעולם שאנחנו העדים שישוע המשיח היה פה, והוא נצלב פה, והוא מת, והוא הכי חשוב, קם. בגלל זה, מה אנחנו עושים? אנחנו צועקים, אנחנו מתפללים, אני שהייתי קטן בן 5, אבא שלי היה לוקח אותי על הכתפיים. היינו הולכים לכנסיית הקבר, והיינו ממש הולכים גם לקוסטנטיניה. קוסטנטיניה, זה כאילו הגג של כנסיית הקבר. זה המקום איפה אנחנו, השכונה שלנו, רוב הנוצרים נשארים באותו יום. כל מקום שם, יש חשיבות לכל מקום, לכל סנטימטר שם, לכל מטר. איפה זה יעמוד, איפה זה יישאר, איפה זה יראה את האור. אז אנחנו, רוב הנוצרי, אנחנו נשאר על קוסטנטיניה. אז כשהייתי קטן, הייתי מסתכל על אנשים שצועקים, מנגמים, יש להם כל הדברים, מכל הכלים. הייתי להיות חלק מהם. הייתי ממש קטן. מה לא יעשי? אני ממש קטן, כי אני חצי מטר, אני קטן, מה אני צועק, כן. שנה ואחרי שנה, שנה ואחרי שנה, עד שגידלתי, התחלתי מגיל 14. איך אני יכול להיכנס איתם? איך אני יכול להיות חלק מהם? מי זה הם? מי זה הם? שאלה טובה מאוד. הם אנשים מבוגרים, גדולים, צועקים ומנגמים, שהם תעדים
שישוע המשיח הוא כן קם מפה, מכנסיית הקבר, או מפה מההר שלנו, והוא לא מת, הוא מת וקם. אז אנשים מה עושים? ירמים כל אחד על הכתפיים, כל אחד מרים את חבר שלו על הכתפיים, הולכים, צועקים, לפעמים יש להם גם כלים, יש להם גם את הקנדלס, כאילו את הנרות בידיים שלהם, יש להם את הנרות בידיים שלהם, אז הולכים ומנגמים. אז הייתי רוצה להיות חלק מהם, הם אנשים שאני מדבר עליהם. אז איך להיכנס לאנשים האלו? איזה דרך אני יכול להיכנס? האנשים האלו צריך להיות גדול, צריך להיות גבוה, צריך להיות, יש לך גול גבוה, יש לך אומץ. מה אני יכול לעשות שאני יכול להגיע לשם? התחלתי ללמוד על דרבוקה, הכי פשוט. תמיד הם מחפשים מישהו ינגם על דרבוקה. אז מפה אמרתי כן, זה הדרך שאני יכול להיכנס. נכנסתי על דרבוקה, אהבו אותי, הכל בסדר, הכל טוב, הייתי גם מרימים אותי לפעמים, התחלתי איתם. שהייתי בין 14, 15, 16, אז מתקופה הזו אמרתי אני אנסה. למה אני לא אנסה לצעוק כמוהם? וכל אנשים, שאני רואה כל אנשים גם צועקים בחזרה אליי. זה משמעות הכי טובה, זה התרגשות. אז ניסיתי, שהייתי בן 16, יש לי גם תמונות על זה, שהייתי בן 16, התחלתי פעם ראשונה, איזה הרגשה אני לא רוצה להגיד לך. הרגשה ממש ממש טובה עשתה לי. כי אני הגעתי למה שאני רוצה. אז אנחנו קבוצה של צעירים או מבוגרים, ביום הזה אנחנו כולנו בקבוצה באים לפה, ממש קרוב לבית שלי פה, ברובע הנוצרי, זה פה קוראים לו את המרכז, פה קוראים לו את המרכז שאנחנו נפגשים פה, ב9 בבוקר, נפגשים, מתרגמים לעצמנו, כל דבר יש זמן, פה. אנחנו לא יכולים ללכת לכנסיית הקבר ב9 בבוקר, אנחנו לא יכולים ללכת ב11 אפילו, יש זמן שאנחנו יכולים ללכת ולאט לאט, יש לנו גם זמן להגיע, ויש לנו גם זמן להישאר שם, ולזמן לצאת משם. אז זה אנחנו, זה מארגנים את הכל הזה, חודש אפילו מראש, כמו היום, עכשיו, אנחנו יושבים עם משטרה, עם כנסיות, עם כומרים, אנחנו יושבים ביחד, אז אנחנו מארגנים את הכל. מתחילים ב9 בבוקר מפה, מהמרכז, אנחנו לאט לאט, יש לנו גם חולצות, אנחנו נותנים לכל האנשים את החולצות, למי שרוצה ללכת איתנו, לא לכל האנשים באים, לא תיירים, לא זה, רק למקומים, לגברים שרוצים ללוות אותנו, גם לבחורות, אפילו לפעמים באים מלווים אותנו, אין לנו בעיה בזה, נכון בטח, אז אנחנו הולכים מפה בשעה 10:30, מתחילים לחנקה, חנקה זה המקום שם ממש 100 מטר מפה, אז עומדים שם רק לשעה 12. בשעה 12 באים את הצופים, בא את המוכתר. המוכתר זה כאילו הנבחר מהעם. העם נבחר מהקבוצה, נבחר מהרובע הנוצרי שינצג אותם. בא במיוחד עם הכומר של הכנסייה שלנו, אז עם הצופים. באים, אנחנו הולכים ביחד, לא יכולים ללכת לבד, והם לא יכולים ללכת גם לבד. אז כולנו ביחד, מלווים כל אחד השני, בשעה 12 מתחילים ללכת, יש לנו רק עד 12:30, להיות בכנסיית הקבר. אז נלך לאט לאט, זה לא רחוק, כאילו זה ממש של 300 מטר, מחנקה עד כנסיית הקבר, אז נלך לשם מנגנים, צועקים, מתפללים, זה לא צועקים, זה לא כאילו חפלה, זה ממש קרוב לחפלה, אבל לא, למה? כי אנחנו ממש, זה יום טוב, זה ממש אנחנו, זה יום טוב בשבילנו, זה יום במיוחד בשבילנו, זה יום שמח, זה יום שמח ממש בשבילנו. אז אנחנו הולכים, מנגמים, צועקים, בדברים שצעקו מ-20, 30, 40 שנה, אולי יותר, אנחנו גם צועקים אותו דבר. עכשיו, ב-12 אמרנו שאנחנו הולכים בדרך רחוב הנוצרי, אז הולכים לכנסיית הקבר, ב-12:30 צריכים להיות בפנים.
אז אנחנו בפנים יש לנו איזה מקום בצד ימין מהקבר עצמו. הקבר יש לנו צד ימין, זה פנוי רק בשבילנו. וכמה זה פנוי? ל-15 דקות. ממש ל-15 דקות. אחרי 15 דקות אנחנו צריכים לצאת משם, כולם, ללכת לגג, איפה שאמרת לך, בקוסטנטיניה. קוסטנטיניה זה המקום מעל הכנסיית הקבר, המקום שלנו רוב הנוצרים יכולים להישאר. כן, אז עכשיו אנחנו נכנסים לכנסיית הקבר, פונים ימינה, ממש יש דלת בצד שמאל, מוביל אותנו לכנסיית הקתוליקון, ממש בפנים לקתוליקון, זה ממש דלת קטנה, זהיתי, הרבה אנשים באים עם הכוח, עם זה, צריכים להיכנס לדלת הקטנה הזו, לקתוליקון למול הקבר עצמו. שאנחנו לא באים מצד השני, אנחנו באים למול הקבר עצמו. אז נכנסים לשם, אנחנו נהיה שם כמה שניות מול הקבר, צועקים, אז לוקחים ימינה, הולכים עוד ימינה, ואנחנו נשארים בצד שמאל של הקבר עצמו, ל-15 דקות רק ממש. זה המקום שלנו. אחר כך אנחנו יוצאים משם, אחרי 15 דקות, אנחנו יוצאים משם, יש לנו מדרגות לעלות לקוסטנטיניה. קוסטנטיניה זה המקום איפה הפטריארך האורתודוקסים, יש להם את הקונבנט, את המנזר. כן, אז אנחנו מחכים שם למעלה בקוסטנטיניה, בפטריארכיה, וגם את הפטריארך יורד משם, כל המדרגות למטה, אז אנחנו עומדים, עושים ככה משתי צדדים, עובר מתוכנו, יורד למטה, בכל המדרגות יורד לכנסייה, מסתובבים שם מסתובבים לשלוש פעמים, ואחר כך הוא לוקח כל הבגדים שלו, כאילו מוציא כל הבגדים שלו, ונכנס לקבר, וסוגרים את הקבר ממש בדו, בזה איך קוראים? סוגרים את הדלתות של הקבר. כן. סוגרים את הדלתות ממש של הקבר מאחריו. ומה הוא עושה בפנים? ובפנים, אף אחד לא יודע מה הוא עושה בפנים. האמת אני אגיד לך, אבל תמיד אנשים שואלים אותי, זה נכון, זה לא נכון, יש אור, אין אור, זה נס, זה לא נס. אני תמיד יכול להגיד להם, אני לא יכול להגיד לכם. אם לא תהיו שם, לא תרגישו את זה, אני לא יכול להגיד לכם את זה. אז אחרי, בוא נגיד חצי שעה, מקסימום, 45 דקות, חצי שעה, יוצא האור מבפנים, שבפנים לא צריך להיות שום דבר משתעל, שום דבר עם האור. בודקים אם יש משהו עולה באש, או יש דברים כאלו, אז עושים כאילו ניקיון, בוא נגיד, אין שום דבר, אז הוא נכנס בפנים. איך יוצא האור? ואין לו שום דבר, ואין לו גם את הבגדים שלו, אין לו בגדים, זה משהו, זה אומרים לזה נס. ואז אחרי 40 דקות, 45 דקות או חצי שעה, משהו כזה, זה תלוי, אחרי שהאור יוצא, יש חורים משתי צדדים, מימין ומשמאל, יש אנשים ויש משפחות עומדים שם, והוא נותן להם את האור, אחר כך הוא יוצא מהדלת הראשית, והוא כאילו הולך ישיר לקתוליקון, עם האור שלו. אז איך האור הזה, שהוא נותן, בכמה שניות יהיה במקומות, את לא יודעת איך יהיה בכל המקומות בשניות. מה קורה בעצם? מה אנשים עושים? באנשים לוקחים את האור, רצים, נותנים לאנשים, אנשים נותנים לאנשים, רצים בכל מקום, מצפון לדרום, לכל מקום. למה? אנשים לפעמים לא יודעים למה זה רצים, למה רצים? האור יוצא לאט לאט, הכל יהיה טוב, הכל יהיה בסדר, רק תיקח את האור מזה, תיקח אותו, תתן לו לשני, הכל יהיה טוב. לא, זה לא ככה. אנחנו, לפני האמנות שלנו, האור הזה לא ישרף ל-33 דקות. זה ל-33 דקות, בגלל זה אנשים שמים את הידיים שלהם, שמים את הפנים שלהם, הכל עליו. למה רצים? שאנחנו רוצים לכמה אנשים שיקחו כאילו את הבריכה או הבריכות מהאור הזה, לפני שתלך את 33. למה 33 דקות? 33 זה הגיל של המשיח שהוא מת וקם. כן. למה אני אומר אור ולא אש? כי 33 דקות
זה רק יהיה אור, אחר 33 דקות זה יהיה אש, בגלל זה אנחנו רצים, בגלל זה אנחנו רוצים לאנשים כמה שיותר שיקחו בריכות מהאור לפני שיהיה אש. למה 33? זה הגיל של המשיח שהוא מת וקם. שאמרתי שאנחנו עולים כולנו אל הגג, אבל נשארים נציגים למטה. יש לנו 5 אנשים נציגים למטה שאנחנו לא יכולים כולם גם להישאר שם. אנחנו רוצים לתת את המקום שלנו לאנשים שבאמת רוצים להיות שם. אנחנו כל שנה שם. אבל אנחנו מפנים את המקום שלנו לאנשים לא היו שונה, לא היו פה, שגם ייחו את הבריכות. אז יש לנו 3-4 אנשים נשארים שם, והם רצים למעלה, ממש רצים למעלה, ומלמעלה אנחנו מתחילים את החגים שלנו. אנחנו העדים שהמשיח שלנו מת וקם מהגבורות. יש שירים את לא יכולה להגיד לפני האור שיצא. יש שירים רק להגיד שהאור יצא. איך? אני אגיד לך. איך? בוא נגיד, סבת נור ועיידנה, עיידנה עיציידנה. זה השבת האור, ואנחנו חוגגים למשיח שלנו. סיידנה יסוע אל-מסיח, اللي بدمه فدى الإنسان. המשיח שלנו, שאנחנו מחוגגים את המשיח שלנו, שהוא בדמו, הוא נתן לנו את החיים. זה את לא יכולה להגיד לפני האור שיצא. זה רק אחרי. לפני את אומרת, בוא נגיד ככה, דוגמה. הד אל-עדה עדתנה, זה המסורת שלנו, ואנחנו לא נשנות את זה. ועוד דבר, אנחנו אומרים, המשיח, אנחנו צועקים לפניך. ואז לוקחים את האור, ואנחנו יוצאים מקוסטנטיניה, מהגג של הכנסייה, הפטריארכיה, שמה בחוץ, ועוד לוקחים ימינה, ברובע נוצרי, ונכנסים לשכונה שלנו, וגם יש לנו נציגים שהם גם רצים לשער יפו, לשער שכם, לשער חדש, כי מלא אנשים מחכים גם שם, שאנחנו מארגנים כל הדברים האלו, מי יוצא פה, מי יוצא שם, מי יוצא בצד הזה, מי יהיה פה, אז היה כל מאורגן, אנחנו מחכים לצופים שיתחילו, את הצופים, ברגע שהאור יוצא, יש לנו גם פעמונים, הולכים, איזה יפה, איזה קול, הכל צמרמורת, את מחכים לזה, אבל זה פתאום זה בא ככה, עם הכל, עם המנגנים, עם כל אחד מתפלל, אז זה יום הכי חשוב בשבילנו, זה יום יפה מאוד. אז העובדה שאנחנו גם בחג הזה, אנחנו חלק מכל התרגיל הזה, יש עוד חלקים, אנחנו גם יושבים עם המשטרה גם שמה כמה וכמה ביום הזה מחסומים, שאנשים משלמים, שם אנשים חוסכים כל החיים שלהם, אולי 4-5 שנים חוסכים כסף עד שיבוא לפה, ולראות את זה בטלוויזיה זה קשה מאוד. גם הם טוענים שהמקום זה קטן, המקום לא יכולים, כאילו כל האנשים שבאים לא יכולים להישאר שם באותו מקום, אז זה גם קשה להם, רוצים גם מקום לחילוץ, רוצים מקום לעזרה ראשונה, אז מן כל מהדברים, זה לא כאילו, זה לא, אנחנו יש לנו תמונות מ-200-300 שנה, מלא אנשים היו פה, מלא אפילו שריפה אחד לא הייתה, למה? בגלל אנחנו, ככה האמנות שלנו, זה לא, נחזור על זה, זה לא אור, זה אור, זה לא אש, אז גם היום מביאים לנו את הכיבוי אש, מה זאת אומרת? אין לי בעיה עם הכיבוי אש, אתה יכול להישאר בצד, אבל אתה לא יכול לעמוד על הקבר, כיבוי אש תעמוד, לובש עם כיבוי אש, עם זה ביד שלך, זה זלזול, זה אתה אומר אני לא מאמין לך, מה אתה עושה? אני לא מאמין לך, זה עדיין אש, זה אני לא מבין, בסדר אין לי בעיה, לא תאמין, אבל תיקח את זה בצד, תכבד את האנשים שם, ואין לנו בעיה. יש אנשים מחכים
מעל המחסומים מכל הסביב של העיר העתיקה, ויש גם שיירות של רכבים מחכים מכל הקונסוליות, מכל הדיפלומט, מכל האנשים, מכל העולם, שיקחו את האור הזה גם לשדה תרופה. וזה משהו, כאילו זה משהו ממש ככה רגיש, שאיך מעלים את האש כבר עכשיו, אש, איך מעלים אותו למטוס, זה דבר גם הכי חדוש, כאילו חשוב להבין את זה. אז האור הזה, וזה הולך לכל העולם, הולך לרוסיה, הולך ליוון, הולך לג'ורג'יה, לכל העולם הנוצרי בעולם, זה הולך האורתודוקסי. אז יש אנשים גם, לוקחים את האור הזה, לכל מקום מקומי גם. מקומי, הולכים לשטחים, הולכים לרמאללה, הולכים לבית לחם, נוצרים איפה בנצרת, בפנים ובחוץ. אז זה יום חשוב ממש לכל העולם. ואנחנו האנשים שמקבלים את זה ראשונים. את יודעת מה זה? זה הכי חשוב, זה הכי רגיש, שאנחנו האנשים שאנחנו נותנים לכל העולם את האור. שאנחנו יודעים בתוכנו שהמשיח זה האור של העולם. אז אנחנו בידינו נותנים את האור הזה לכל העולם. זה ממש הכי חשוב בשבילנו. בגלל זה אנחנו עושים את זה, בגלל זה אנחנו אוהבים לעשות את זה, שאנחנו גם עדים, כמו שאמרת לך, אנחנו עדים, אנחנו נשאר עדים, ועוד איך ילדים שלנו גם וגם וגם. אז זה הצלב שהשתמשתי בו מעל 20 שנה, ונשרף לי מפה גם ממש, אנחנו יכולים לראות, ששמתי אותו בבית, והתחלתי להשתמש בנערות עוד איך, כמו זה. הנער הזה לקחתי ממש האור מהחלון הראשון, מחלון בקבר עצמו. וזה גם, אז משהו אני משאיר בבית שלי, זה הנר, יש פה 33 נרות, זה מגיל של המשיח, אז וגם אני לקחתי את האור, זה ממש מהחלון, אז אני משאיר גם בריכות לבית שלי. החולצה הזו אנחנו משתמשים בו, שכל שנה יש לנו חולצה חדשה, יש לנו תמונה חדשה, שאנחנו גם לא אומרים לזה לדקה 90, שאנחנו בדקה 90 רק מראים לאנשים איזה חולצה, איזה תמונה משתמשים בשנה הזו, כי אנחנו לא רוצים שאנשים יעשו על זה, ואנחנו נאבד שליטה אחר כך. אז זה משנת 22, ואנחנו גם שמים את התאריך שאנחנו יכולים לדעת איזה תמונה לאיזה שנה. אז זה משנת 22. ואנחנו אומרים לעצמנו שאנחנו הילדים של כנסיית הקבר. אנחנו הבנים של כנסיית הקבר.